היי לכולם, אני מלי מאירוב, והיום אני רוצה שתכינו את האורז הפרסי שלי, שעליו גדלתי. היינו הולכים לבית של סבתא, סבתא מלכה, שמה שלי, עם אבא שלי, זיכרונו לברכה, הצד הפרסי שלי, היינו מתים ומתענגים על האורז. רק מה קרה? להרבה אנשים נדבק תפוחי אדמה לתחתית. היום אני אעזור לכם שלא ידבק לכם את תפוחי אדמה לתחתית. ואיך תעשו את זה? סיר נונסטיק. אין לכם סיר נונסטיק? קחו נייר אפייה, רגיל, כן, לא לפחד, הוא לא נשרף. שימו נייר אפייה ותתגנו את התפוחי אדמה על הנייר אפייה. אחרי זה תשימו את האורז ואת כל מה שרשמתי במתכון, תעדכנו אותי איך יצא לכם. ביי.